בלב שכונת יפו ד', בין תקוות גדולות לחלומות של ילדים, פועל בית חם. מועדונית קטנה לילדים שמגיעים ממשפחות עם אתגרים יומיומיים. כאן הם מקבלים חיבוק, הקשבה, ארוחה חמה, ובעיקר תחושת שייכות. אלפי ילדים עברו בדלת הזו ויצאו עם חיוך, עם ביטחון, עם תקווה. הרבלייף בחרה לחבור לעמותה ולתמוך בבית החם ביפו ד'. בזכות התרומה המקום הזה פורח, אבל הדרך עוד ארוכה, והלב שלנו פתוח. כי כל ילד ראוי להזדמנות, כל ילדה ראויה לבית חם. יש ילדים שלא בחרו את נקודת הפתיחה שלהם, אבל אנחנו בהרבלייף יכולים לבחור להיות שם בשבילם. הרבלייף ויד ביד, יד ביד עם הילדים של יפו ד'. זו הבטחה, זו שליחות, זו אהבה.